שלום לכולם וברוכים הבאים. היום אנחנו צוללות לתוך המספרים של ההתקפה של מכבי חיפה לעונת 24-25. כן, קיבלנו פה נתונים, סטטיסטיקות די מפורטות, שערים, בישולים, כל מה שצריך. והמטרה היא באמת להבין איך ההתקפה הזאת, למרות, אתה יודע, שינויים וכל זה, עדיין כזאת מכונה יעילה. הם מובילים את הליגה בכיבושים, וזה לא סתם. בדיוק. זה לא רק לספור את הגולים, אלא לנסות לזהות מי השחקנים שבאמת עושים את ההבדל שם. מה מקור הכוח? לגמרי. אז בואו נתחיל אולי מהחוד, ג' למד. כן. המספרים שלו פשוט יוצאי דופן העונה. כן, תראי, 25 שערים בכל המסגרות, מתוכם 21 בליגה, זה מדהים, ב-32 הופעות. זה המון. המון. והוא הפינישר, החלוץ הזה שיודע להיות שם ברחבה, אולי פחות מעורב במשחק עצמו לפעמים, אבל הקטלניות שלו... היא שם. הוא שם את הכדור ברשת. בדיוק. יציבות וחדות מול השער, הוא שם כשצריך אותו. אוקיי, אז יש לנו את הסקורר, אבל מי דואג שהכדורים יגיעו אליו? די סבא נגיד? או די סבא. הנתונים שלו ביחס לדקות שהוא שיחק, זה פנומנלי. פנומנלי זו המילה. תראי, 19 הופעות סך הכל. כן. 19 שערים. 13 בישולים. לא נורמלי. זה אומר שהוא מעורב ישירות בשער כמעט בכל משחק שהוא על הדשא. זה משהו אחר לגמרי. זה מטורף. זאת אומרת, הוא לא רק כובש, הוא גם המנוע היצירתי מאחור. בדיוק. התרומה שלו היא כפולה, וזה נכס אדיר. אז אם כבר מדברים על נכסים, דין דוד. גם הוא עם מספרים מעולים. כן, עוד אחד. 17 שערים ב-15 משחקים. וחשוב לזכור, כולל גול בצ'מפיונס. נכון מאוד, ודין דוד מביא משהו אחר. את המהירות, את הפריצות מהאגף. הוא מותח את ההגנה. בדיוק. פותח שטחים לאחרים וגם יודע לסיים בעצמו. זה נותן למאמן עוד אופציה טקטית. חשובה מאוד. ואי אפשר שלא להזכיר את ליאור רפאלוב. ברור. הקפטן. הקפטן. 11 שערים, רובם בליגה ב-18 הופעות. בגיל שלו זה פשוט מרשים. מרשים מאוד. וזה לא רק הגולים והבישול הבודד, זה הניסיון. זה השקט שהוא מביא למשחק מהקישור. חוכמת המשחק. כן. הוא עדיין פקטור התקפי משמעותי, אבל הערך המוסף שלו הוא גם בניהול המשחק, בנוכחות. זה חשוב לא פחות. אז יש לנו רביעה קדמית באמת חזקה, מגוונת, אבל נראה לי שמה שבאמת כאילו מקפיץ את זה לרמה האחרת זה העומק. נכון מאוד. זה אולי הסיפור הגדול פה. זה לא רק 2-3 כוכבים. בדיוק. כי יש עוד שחקנים שתורמים. תראה את המספרים. כן, תראי צברינה עם 6 שערים. חזיזה עם 3 שערים ו3 בישולים. קניסייף עם 3 שערים. אפילו סירוטה הבלם שם 2 ממצבים נייחים. וזה עוד לפני שדיברנו על חליילי, על עומר דהן בגביע. בדיוק. זה מראה שיש פה קבוצה. מערכת שעובדת. זאת אומרת, היכולת הזאת לשמור על רמה גבוהה, גם כשיש פציעות, הרחקות, רוטציה. זה הנשק הסודי אולי. זה מעיד על עומק איכותי, לא רק כמותי. המאמן יכול לסמוך על מי שעולה מהספסל. נכון, זה לא רק אוסף של שמות, אלא באמת תזמורת התקפית. יפה אמרת. תזמורת עם הרבה כלים שיודעים לנגן. העוצמה בנויה על ריבוי מקורות. עומק שמאפשר גיוון ועמידות. כן, בהחלט. תמונה מרשימה. וזה מביא אותי אולי למחשבה, לסיום, שאלה שאפשר להשאיר פתוחה. כן. עם כל המגוון הזה, כל כך הרבה שחקנים שיכולים לכבוש או לבשל, איך קבוצה יריבה בכלל ניגשת לנטרל התקפה כזאת? איפה מתחילים? שאלה טובה. שאלה שבוודאי מטרידה הרבה מאמנים בליגה. אין תשובה פשוטה לזה כשיש כל כך הרבה איומים. לגמרי. טוב, נראה לי שכיסינו את הנקודות המרכזיות. היה מעניין מאוד. בהחלט. ניתוח מרתק של מכונת ההתקפה הזאת.